רפאלו, הכדור מגיע אליו, זהו רפאלו בתוך הרחבה, שוב מסיללה, הנה ההגבהה שלו, הנה הנגיחה של משומר, וזה 1-0, הסבלנות משתלמת, ומכבי חיפה עולה ליתרון בסופו של דבר, אחרי דקות ארוכות של הנעת כדור וחיפוש אחר הפרצה, הנה היא מגיעה, הסיללה עם הבישול, והנגיחה של אייל משומר, 1-0 מכבי חיפה. הסיללה עם הבישול ומשומר עם הנגיחה. רק במשחק שקבוצת כדורגל עושה הגנה 10 מטר מהשער שלה, המגן יכול לבישל למגן. זה שמסיללה למגן השמאלי בישל למשומר, המגן הימיני, זה אומר שהם מתקפים כל כך רחוק מהשער שלהם, כי הפועל רמת גן כבר 16 מטר ולא יוצא משם. עם הראש, למנוע, שער, משומר, איזה שער! אייל משומר, ברגל ימין, נותן למכבי חיפה את המקום הראשון בטבלה! איזה פצצה ברגל ימין! ביקרנו אותו וביקרתי אותו, אז נכון, אולי לא היה לו משחק גדול, אבל בעיקר כזו, שפו. טוב, אז קודם כל שווה לראות כדורגל, שרואים כאלה גולים יפים. זה הכל, אנחנו ידענו שחיפה תקוף, תוקפת עם הרבה, לא היה לה פתרון למשחק ההגנה של הפועל פתח תקווה, ואז בא משום משום מקום, את הדירה שלו למלך, לא היה שום סיכוי. You gotta let me know.